בדרך לגן חשבתי על זה, שמעניין אם יש עכשיו בעזה איזה סטנדאפיסט עזתי, שעושים עליו עכשיו כל מיני כתבות, שבן אדם כבר 1.5 חודשים לא מופיע בגלל המלחמה. תחשבו על זה, יש עכשיו סטנדאפיסט עזתי, אולי היחיד, הוא לא יכול לפתוח קופות. אלא אנשים עכשיו אין מצב רוח, אין כסף, גם המצב הביטחוני, לא יכול לפתוח קופות עכשיו לסטנדאפ. אבל יותר גרוע מזה, הוא גם לא יכול לעשות חלטורות. נגמרו לו כל החלטורות של הוועדי עובדים, שהוא היה רגיל להופיע לאיגוד משגרי הרקטות, או לכל מיני מורות כאלה של הבית ספר לחינוך נאצי, שהוא היה רגיל לעשות להם כל מיני הופעות כאלה, בדרך כלל בפורים או ביום המורה. עכשיו אין לו מה לעשות, אין לו ממה להתפרנס, אבל הוא רוצה לתרום. מה הוא עושה? הוא מסתובב כזה ועושה הופעות התנדבות, מופיע בבתי חולים. גם את בית חולים שיפה הורידו לו. עד שהוא התרגל ללכת, לעשות שם הופעות, קצת לרומם את המצב רוח. גם זה הלך לו מסכן. לא נשאר לו גם איפה להתנדב. כל הגדודים שהוא רוצה ללכת להופיע עליהם, לשמח אותם, הכל מתחת לאדמה. כמה בן אדם יכול להופיע ככה? מה הוא יעשה, המסכן הסטנדאפיסט העזתי הזה? יתחיל עכשיו להקליט פודקאסט. זה פודקאסט מגניב כזה שהוא מארח כל מיני חברים חצי קומיקאים, או קומיקאי ומוזיקאי מעזה, שמשדרים עכשיו פודקאסט כדי להפיק את המחשבות של העם. בעיה. עכשיו הבן אדם 1.5 חודשים כבר לא עובד. אין לו הופעות, אין לו חלטורות, גם כל הפקות טלוויזיה תקועות. הוא היה אמור עכשיו בדיוק להשתתף בפאנל סאטירי של תוכנית בוקר בעזה. גם את זה לקחו לו עכשיו. אז כן, קשה להיות סטנדאפיסט בישראל ובעזה.